זה שיש שהוא שבור, למעשה צריך להחזיר אותו בחזרה, זה החתיכות שלו, אוקיי, נחזיר אותו, נקבע אותו ונחזק אותו, סבבה, מעולה, אחלה. צריך לשים פה שתי חתיכות ברזל, לקבע כי העץ פה רקוב, ונקבע את הפלטה כדי שישב השיש כמו שצריך. אוקיי, בכיפק. זהו, כמעט סיום, זה נראה מצוין. אחרי כולי רק מהניטושים, אי אפשר אפילו לשים לב ש... שתיקנתי. Yeah.